אני רוצה לקבל את התעודה שלך, אבל. תקבל, את השם שלי. את מאיימת עליה שתתני לי דוח על זה שאני עומד באדום לבן בגלל שאני רוצה את הפרטים שלך שהורדת אותי מהיילון. לא, מותר לי לפי החוק לבקש את הפרטים האישיים שלך. לא, אני רוצה את המספר שלך. תפיס ברכב, אני אדבר איתך אחר כך. הבאתי לך 1,000 פעם את הפרטים. איפה אני אכנה? איפה יש פה אדום לבן? חפש חניה. אני צריכה להגיד לך איפה לחנות. אז תחכי לי פה, תתני לי את הפרטים שלך האישיים. אני פה בתחנת בת ים, זו התחנה שלי, אני בתחנה, תחנה כמו שצריך, תחזור. הכל בסדר, אנחנו נדבר. עכשיו אני מגיש תלונה על שוטרת. על מה? על זה שהקימה את עובדות בעלון ומאיימת עליה שנותנת לי דוח על זה. בפלאפון, תוריד אותה. שאתה מצלם אותה. מותר לי לצלם, לא? לא, בסדר. לא. שלא אגידו שאמרתי מה זה נכון. את התעודה עצמה אני יכול לקבל? לא מקבל, אתה יכול לצלם. את לא מביאה לי תעודה? לא. אם לצלם. לא, הנה, אני הילד גוגמן, הוא מביא לך. עוד משהו אתה צריך? סבבה, הבנת. סבבה, הבנת? יאללה, לא, לא.